נחל נחל נובע טוב לתוך חוכמה נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה יאי יאי נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה נחל נחל נובע מקור מקור חוכמה מה שהיה היה העיקר להתחיל מההתחלה מה שהיה היה העיקר להתחיל מההתחלה איי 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 נחל אז גמרי תדיק לי את הנשמה אבא תחדש אותי לגמרי תדיק לי את הנשמה מה שהיה היה העיקר להתחיל מההתחלה גם וגם איי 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 אבא תחדש אותי לגמרי תדיק לי את הנשמה אבא תחדש אותי לגמרי תדיק לי את הנשמה מה שהיה נכנס אדם מי שנכנס אדם איי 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 מי שנכנס אדם רבים בשמחה מי שנכנס אדם רבים בשמחה מי שנכנס אדם מרבים בשמחה כתוב בספר בני שכר כותב שאחד המצבים הגדולים ביותר שעם ישראל נפגש עם עמלק שהוא האויב הנצחי שלנו עד ביאת המשיח זה האויב הנצחי שלנו אחד הזמנים והמצבים של המאבק הגדול ביותר שהיה בין ישראל לעמלק זה היה כל הסיפור של מגילת אסתר כי אמן כידוע היה גבוה מאוד בכוח התאומה של עמלק רבנו הארי הקדוש כותב בפרי עץ חיים שמעולם לא היה כזה כוח של תאומה כל כך גדול כמו אמן במלחמה כנגד ישראל לכן אנחנו אומרים, יש שיר, ניגון עתיק, עתיק יומין, זה הצילני נא מקליפת אמן עמלק. אז אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מדוע אנחנו מזכירים את אמן לפני עמלק? הרי בסדר הדורות, עמלק זה לפני אמן. למה אומרים הצילני נא מקליפת אמן עמלק? אז אומר רבי צדוק שאמן היה יותר גבוה אפילו מעמלק בתומה. מסבירים, כתוב בספרים הקדושים, מי זה אמן שהוא... עצם הקליפה של עמלק והיה עת צרה לישראל שמעולם לא הייתה לשון רבנו הארי כזה עת צרה הייתה לעם ישראל מכל הגזרה של אמן מה הכוח של אמן ומדוע הוא כל כך מסוכן לעם ישראל מובא בספרים הקדושים שהעניין של קליפת העמלק הכוח התאומה של עמלק שעליו הקדוש ברוך הוא אומר ומבטיח לנו בתורה מחו ימחה את זכר עמלק המובא שהכוח שלו זה לא כוח רגיל של היצר הרע זה כוח זה השור של כל כוחות היצר הרע לכן כתוב ראשית גויים עמלק אבל ברוך השם התורה מבטיחה לנו גם אחריתו עדי עובד אבל עד שיתקיים אחריתו עדי עובד אז הוא המסוכן ביותר
מה המיוחד בכוח של עמלק שהוא כל כך מסוכן? מובא הרבה מאוד בספרים שהכוח של עמלק זה לא כוחות היצר הרע הרגילים שאנחנו מכירים. יש מידות רעות, יש תאוות וכן הלאה. אבל עמלק זה הכוח של היצר הרע שנקרא הכוח השכלי של היצר הרע. זה השורש של כל חוכמות היצר הרע, והוא יש לו רשות לבוא בטענות שהטענות האלה גורמות, תודה רבה, גורמות בכלליות ובפרטיות את המלחמה ואת הקושי הכי גדול גם לעם ישראל בכלל וגם לכל אחד מאיתנו באופן פרטי. כי מה שקורה בכלל קורה בתוכנו, בכל אחד מאיתנו באופן פרטי. מה טוען עמלק? מה הכוח שלו? כמה וכמה טענות יש לעמלק? הדבר הראשון, הגמרא אומרת במסכת מגילה, אין לך בעל לשון הרע יותר גדול מעמלק. הוא יודע לקטרג עלינו את הקטרוגים הכי גדולים, מה שאף אחד לא יודע לקטרג עלינו. בדרך כלל כשמקטרגים על עם ישראל או על האדם, מה מקטרגים עליו? מקטרגים על העבירות שהוא עושה. מה מיוחד בעמלק? עמלק מקטרג על המצוות שלנו. הוא יודע גם לקטרג על המצוות שלנו. איך הוא יכול לקטרג על המצוות שלנו? אם אדם עושה מצווה, איך הוא יכול לקטרג על המצוות? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא יודע לברר איך המצוות שלנו זה לא לשם שמיים. זה מה שהגמרא אומרת. הוא אומר, תראה, הוא בא לפני הקדוש ברוך הוא, אומר, תראה, הם עושים סעודות, שבת, חג, פסח. נאמר, כמה הם מכוונים בסעודות לשם שמיים? הם אומרים שזה לשם שמיים, אבל באמת לשם מה הם מכוונים? הם מכוונים לשם הנאתם. אז אומר רבי צדוק שהמלאק יודע לקטרג שהמצוות שלנו הם לא לשם שמיים. מי יכול לעמוד כנגד הקטרוג הזה שלו? אז אומר שיש צדיקים כאלה שבאים לפני הקדוש ברוך הוא והם אומרים לקדוש ברוך הוא, לא רק שהמצוות שלהם זה לשם שמיים, אפילו העבירות שלהם זה לשם שמיים. אז כדי להתמודד כנגד עמלק צריך את הצדיקים האלה שהיודעים ללמד עלינו זכות אפילו בעבירות שלנו. כי באמת עם ישראל מצד השורש הפנימי שלו באמת אנחנו לא רוצים שום עבירה. מדוע? אנחנו כל כך מחוברים עם הקדוש ברוך הוא שאם אנחנו נופלים בעבירות זה רק בחמת טירוף הדעת, הסתרת פנים כזאת היא שהאדם מתבלבל. היום בדור שלנו אנחנו יכולים לראות את זה. היום בדור שלנו, אם ניקח אדם שנולד במשפחה חילונית, גדל בתרבות חילונית, מה הוא יודע בכלל להבחין בין טוב ורע, בין מצווה לעבירה? הצדיקים יודעים לראות את הלימוד זכות הזאת על עם ישראל, עד שהם לוקחים את העבירות שלנו וגם אותם הם מבטלים. גם עליהם הם יודעים ללמד זכות. הנקודה הראשונה בעמלק זה, הוא יודע ללמד, הוא מקטרג על המצוות שלנו. מי יכול להתמודד כנגד זה? רק צדיקים מאוד גדולים שיודעים להסתכל עלינו בעין טובה, בעין כזאת טובה שגם את העבירות שלנו הם הופכים לזכויות. אבל זה רק נקודה אחת. הנקודה העמוקה והפנימית בעמלק זה נרמז, כל זה נרמז בפסוק בתוך המגילה. כתוב שבשעה שהמן בא לאחשוורוש כדי להציע לו לתלות את מרדכי, מיד אחשוורוש פנה לאמן ואמר לו, מה יעשה המלך לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? מה נעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? מיד כתוב במגילה, ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? אז כך המן, מכאן חזל אומרים, מכאן שהמגילה נכתבה ברוח הקודש, שכשכתבו את המגילה ידעו להגיד ויאמר המן בליבו. מי יודע מה בליבו של המן? רק ברוח הקודש יודעים. אז בוא נתבונן בפסוק הזה. ויאמר המן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? הרי ידוע כלל גדול שכתוב במדרש רבה על מגילת אסתר. המדרש מלמד אותנו כלל, כל מקום שכתוב במגילה המלך צריך לפרש את זה על הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, עומק הדבר, אין מקרא יוצא מדי פשוטו. קודם כל זה הולך גם על אחשוורוש כפשוטו, אבל אם כתוב המלך ולא כתוב אחשוורוש, תלמד את זה גם על הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בוא נלמד את הפסוק הזה עכשיו לפי הכלל שחזל לימדו אותנו. ויאמר המן בליבו, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר יותר ממני? זאת אומרת, המן סובר שהקדוש ברוך הוא רוצה את גדולתו. זה יכול להיות כזה דבר? פה מסתתר עומק העניין של המן.
המן אומר, המן באמת סובר, זה הכוח של התומה וכוח הקליפה של המן. המן סובר שבאמת הקדוש ברוך הוא בחר בו מכל העמים ונתן לו את התורה. פה נרמז העניין, לנו, אנחנו בגמרא במסכת סוכה כתוב שתי משיחים, משיח בן יוסף, משיח בן יסה, בן דוד, ופה נרמז המשיח השלישי, משיח בן עמדת. המן בן עמדת הוא חושב שהוא, למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות את היקר ממני? מה עומק הדבר? המלאק זה הקושי הגדול. המלאק טוען לי ראוי ולי יאה ונאה להניג את העולם, לא לעם ישראל. אנחנו צריכים להניג את העולם. בוא נשאל שאלה, איך אתם חושבים שאתם ראויים להניג את העולם? אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא בחר בכם ובאמת רוצה לתת לכם את התורה ואת הנהגת העולם? התשובה היא שכן. איפה אנחנו רואים את זה היום? איפה זה נגלה היום הדבר הזה שיש איזה מישהו שסובר שהקדוש ברוך הוא בחר בו? אם נתבונן, יש דת שלמה, היא הכי גדולה היום בעולם, זה הנצרות. מה הנצרות? איך נקרא הספר של הנצרות? מן הסתם, ברור השם, אף אחד לא יודע מה כתוב שם. אבל איך הוא נקרא? זה כן יודעים. איך נקרא הנצרות? הנצרות נקראת, הספר שלהם, הברית החדשה. אם הם קוראים לזה הברית החדשה, מה בהכרח צריך להיות? צריך להיות גם ברית ישנה. כי אם יש רק ברית אחת, לא אומרים הברית החדשה. הם קוראים לזה ספר הברית. מזה שהם קוראים, שהם אומרים הברית החדשה, אז מה זאת אומרת הברית החדשה? פירוש הדבר שהייתה ברית ישנה, ועכשיו היא השתנתה להיות ברית חדשה. נשאל אותם, לא בפועל, לא במעשה, אבל אם נתבונן, למה הם קוראים לזה הברית החדשה? מה, על שם מה זה נקרא הברית החדשה? אם אנחנו היינו שואלים אותם, מה שלא נעשה, אבל אם היינו שואלים אותם, מה הם היו אומרים לנו? אתם שואלים אותנו מה זה הברית הישנה? בברית הישנה מתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן לכם את התורה, הוא נתן לנו את התורה, אז מה קרה? אז מה יגיד האפיפיור שהוא אמן המלאק שיושב בתוכנו? מה הוא אומר? הוא אומר כך, תראו, הוא נתן לכם תורה, נתן לכם את משה רבנו, נתן לכם נביאים, נתן לכם, בנה לכם את בית המקדש הראשון. למה נחרב בית המקדש? הם ישאלו אותנו, למה נחרב בית המקדש? מה נגיד להם? אנחנו נגיד להם את האמת, בית המקדש נחרב בגלל האבונות שלנו. בסדר, אחרי 70 שנה של גלות בבל בנה פעם שנייה את בית המקדש, את בית המקדש השני. כשנבנה בית המקדש השני, אחרי 420 שנה, מה קרה לו? ואנחנו אומרים את האמת, הוא נחרב. הם ישאלו אותנו, למה הוא נחרב? אנחנו אומרים את האמת, האבונות שלנו גרמו. מה אומרים? מה זה אמן המלאק? מה הוא טוען? זה האפיפיור, מה הוא טוען? כמה צ'אנסים הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם? נתן לכם תורה, נתן לכם נביאים, נתן לכם שתי בתי מקדש. אתם בעצמכם מודיעים על האמת שהאבונות שלכם גרמו. נו, כמה הוא יכול לתת לכם צ'אנסים? בסדר, עכשיו נשאל אותם, מה הוא עשה? אנחנו עכשיו אומרים, אשר בחר בנו, הם אומרים. עכשיו, הוא שינה את דעתו, נתן לנו, הוא החליט שההסכם איתכם, הברית שהייתה איתכם, לא תקפה יותר, אתם הרזבתם אותו, הוא בחר בנו. זה המן, זה הכוח של המלאק. הכוח של המלאק הוא בא. זה החוצפה הכי גדולה. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני אמחה את זכר המלאק. למה הוא הכעיס אותי? הוא טוען שאני, מה הוא טוען בעצם המלאק? מה הטענה שלו? וזה למי המלך חפץ יקר, לעשות יקר יותר ממני. מה הוא טוען? הוא טוען את הטענה, פה המן המלאק עומד כנגד רבי נחמן מברסלב. זה ההתמודדות הגדולה בין המלאק לבין ברסלב. מדוע? כי המלאק טוען שיש שיוש בעולם כלל. הקדוש ברוך הוא התייאש ממכם. בגלל שהטענה הזאת, רבי נחמן מברסלב צעק, אין שום יאוש בעולם כלל. כדי לסתור ולעמוד כנגד הטענה של המלאק, שהוא טוען, שהמלאק טוען, הקדוש ברוך הוא התייאש ממכם. לפני כמה חודשים, ניגש אליי אחרי שיעור, בחור בירושלים, אברך בירושלים, אמר לי, תראה, בחודשים האחרונים התחלתי ללמוד את התורה של רבי נחמן מברסלב, ובאמת אני אגיד לך את האמת, היא מאוד מוצאת חן בעיניי. אבל דבר אחד אני לא מבין, אמר לי. אמרתי לו מה? אמרתי, תראה, רבי נחמן מברסלב אומר, אין שום יאוש בעולם כלל. אמרתי לו, נכון. אומר לי, תראה, אם אתה בן אדם מן היישוב, תצא לרחוב, בוא תבדוק אם יש יאוש בעולם או אין יאוש בעולם. הרי הוא אומר לי, יותר מ-50% אנשים מסתובבים מיואשים. אמרתי לו, אתה לא הבנת מה שרבי נחמן מברסלב אמר. הוא לא אמר שאין אנשים מיואשים, ודאי שיש אנשים מיואשים.
מה הוא טוען? מה הטענה? מה זה אין שום ייאוש בעולם כלל? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, רבי נחמן מברסלב אמר שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש לעולם יהודי. זה שאנחנו מתייאשים בעולם הזה, לצערנו הרב, עדיין שאנחנו מתייאשים. הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו. מדוע הטענה הזאת היא כל כך חשובה? כי כל הכוח של עמלק, כל היניקה שלו, זה, של עמלק זה, שהוא בא וטוען, הוא בא וטוען, הקדוש ברוך הוא התייאש מעם ישראל, ובחר בנו מכל העמים. לכאורה, מה זה החשיבות שלנו בכלל לדעת מזה? הרי אנחנו, ברוך השם, אף אחד מאיתנו לא מתעניין בנצרות, לא מעניין אותו, הנצרות רחוקה מאיתנו, אנחנו בקושי יודעים אפילו מה זה נוצרי. מה העניין שלנו בכל זה? כתוב, רבי נתן אומר בספר ליקוטי הלכות, כל יצר הרע שיש בכלליות העולם, יש בפרטיות בכל אדם ואדם. אמנם אותו יצר הרע של הנצרות זה לא מעניין אותנו, אבל בכל אחד ואחד מאיתנו, בחלק השמאלי של המוח יושב אפיפיור קטן, שזה המן המלאק, זה התולדות, זה התולדות של המן המלאק, והוא אומר לנו, נכון שהקדוש ברוך הוא לא התייאש מעם ישראל בכלליות, בכלליות אין ייאוש בעולם כלל, אבל ממך הקדוש ברוך הוא כן מתייאש. זה המן המלאק שבתוכנו, המן המלאק שבתוכנו, זה הכוח הזה, זה הכוח שכל הזמן מחדיר בתוכנו את הנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא התייאש מאיתנו. הדבר הזה, הוא כל כך עושה את זה בהרמומיות, המלאק עושה את זה כל כך בהרמומיות שאנחנו לא שמים לב. הוא מכניס בנו תחושה של אכזבות, כביכול הקדוש ברוך הוא התאכזב מאיתנו. בהתחלה הוא רק התאכזב מאיתנו, אבל עוד מקווה, אולי אנחנו נשנה דרכנו. אחר כך הוא לאט לאט הוא מתחיל להכביד את הלב שלנו, עד שהוא גורם לאדם עצבות וייאוש, שכביכול הקדוש ברוך הוא התייאש מאיתנו, אבל מכל אחד מאיתנו באופן פרטי. כמו שיש המלאק הכללי, יש המלאק הפרטי שיושב בתוכנו, ומכניס בתוכנו את כל ההרגשות של הייאוש והעצבות, הכל זה נמשך מהכוח של המן המלאק. וצריך לדעת, אין כוח של טומאה יותר גדול מזה. מדוע? מכיוון שברוך השם, כולנו יודעים, יש הרבה יצרה בעולם. היום העולם, ברוך השם, מלא בכל מיני בחינות של היצר הרע. יש לו חלונות. חלונות, זה כתוב, חזל אומרים, זה כוח של כישוף. חזל אומרים את זה על הפסוק, ותשקף אם סיסרא בעד החלון ותיאבב. אז השואלים, איך היא ראתה שסיסרא מת, היא הייתה 400 קילומטר ממנו. יש כישוף שאפשר לראות 400 קילומטר. זה היה בדורות הקודמים. אבל מאז ועד היום, הכישופים, ברוך השם, התפתחו מאוד. היום יש לך אלפים של חלונות שאתה יכול לראות את כל העולם. אז הכישוף הרבה הרבה יותר משוכלל, היום. בכל חלון יש לך יצרה, כל מיני יצרה בעולם יש. אומר רבי נחמן מברסלב, בתורה זין חלק שני, ובאמת יש לאדם היהודי כוח לעמוד כנגד כל היצרה שיש בעולם. אבל מדוע אנחנו לא מרגישים את זה? מדוע אנחנו לא חיים שיש לנו הרבה פעמים אחורים? בכל מיני מידות, בכל מיני תאוות, היצרה מתגבר עלינו. מדוע מתגבר עלינו? אומר יסוד מאוד גדול. היצר הרע הכי גדול שלנו, זה לא היצרה של תאוות ולא היצרה של מידות. זה היצר הרע שהפסקנו להאמין בעצמנו. ברגע שאדם מפסיק להאמין בעצמו, שזה כל זה נמשך מהכוח של המן המלאק שיושב בתוכנו, ברגע שאנחנו לא מאמינים בעצמנו, מכאן האדם מקבל חולשה על כל המלחמה כנגד היצרה. אבל אם היינו יודעים את האמת, ומהי האמת? שהקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב שום יהודי שבעולם. אין כזה דבר. הקדוש ברוך הוא לא מתנתק משום יהודי. מה זאת אומרת לא מתנתק? אדם עשה את כל העבירות שבעולם. בסדר, עשה את כל העבירות שבעולם, הוא צריך לחזור בתשובה. אבל ברגע אחד הוא יכול לחזור בתשובה שלמה. אם היינו יודעים את זה בתוכנו, שברגע אחד האדם יכול לחזור בתשובה שלמה, אם זה היה חי בתוכנו הנקודה הזאת, היינו מקבלים את הכוח כנגד כל המיני יצרה שיש בעולם. כל התאוות, כל המידות, נשמה יהודית יותר חזקה, יותר גדולה מכל התאוות ומכל המידות שיש בעולם. רק החולשה, מה שאנחנו מרגישים זה, זה משתלשל ונובע מזה שהיצרה הצליח לשכנע, להכניס בתוכנו את ההרגשה הזאת, שמשם נמשך כבדות הלב, העצבות, שאנחנו לא מאמינים כבר בכוח שלנו, אנחנו לא הפסקנו להאמין בהתחברות וההתקשרות שלנו. וזה כלל גדול מאוד. זה מה שהצדיקים מלמדים אותנו, וזה מה שרבי נחמן מברסלב צעק בקול גדול.
אין שום יוש בעולם כלל. הקדוש ברוך הוא, אין מציאות שהוא עוזב יהודי. הוא מחכה ליהודי כל רגע ורגע. אדם מתוך השיא התאומה, ירים את הראש רגע אחד לקדוש ברוך הוא, וברגע אחד הוא מעלה אותו למעלה למעלה. הקדוש ברוך הוא מעלה אותנו. אז זה הבירור הראשון, זה הבירור העמוק של קליפת אמן המלאק, שהיא טוענת, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני, שהאמן, כל התאומה מאמינה שהיא רוצה לשלוט בעולם, היא מאמינה שהיא יכולה לשלוט בעולם, אבל זה לא מעניין אותנו, כי זה הכל דמיונות שלהם. הבעיה היא מה שמכניסים בתוכנו, את החלישות הדעת, את העצבות, את האכזבה, שאנחנו מתאכזבים מעצמנו, וברגע שאנחנו מפסיקים להאמין בעצמנו, מפסיקים להאמין באהבה ובקשר האינסופי שיש בינינו לבין, כל יהודי, לבין הקדוש ברוך הוא, בזה הם מחלישים את כוחנו. לכן צריך להגיד, אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, אנחנו צריכים להעיר את זה בלב כל יהודי. הכל זה ניסיונות, הכל זה הסתרות, אבל הקדוש ברוך הוא לא עוזב אדם יהודי לעולם. אין מציאות שהקדוש ברוך הוא עוזב אדם יהודי לעולם. יש לפני כמה שנים, הכרנו באומן, לפני 7 שנים, הכרנו באומן איזה יהודי, שאני אמרתי לו, אחרי שהכרתי אותו, אמרתי לו, אתה חידשת לי חידושים גדולים מאוד בתורה של ברסלב ובאמונה בכלל. אז הוא אמר לי, מה חידשתי לך? אמרתי לו, אם הקדוש ברוך הוא יחזיר אותך בתשובה, עכשיו אני יודע שבאמת אין שום יוש בעולם כלל. זה יהודי שבא וסיפר, העיד לפניי, התיידדנו מאוד אחרי שהכרנו. הוא רק קושייה אחת היה לו על חזל. איך חזל אומרים שיש 50 שערי תאומה, והוא יכול להעיד על 50,000 שערי תאומה. זה הקושייה היחידה שיש לו על חזל. אז אמרתי לו, זה לא קושייה, כי אתה לא יודע שהשער ה-50 של התאומה זה 500,000 קילומטר. ברגע שאדם מגיע לשער ה-50, אפשר להיכנס עד אין סוף שם. אבל היהודי הזה סיפר לי, לא היה שיגעון אחד בכדור הארץ שהוא לא עשה. ומתוך המקום הכי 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 רחוק, הכי נמוך, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותו בתשובה שלמה, ברוך השם, הילדים שלו לומדים במוסדות חרדיים היום, האישה שלו בכיסוי ראש, והוא חוזר בתשובה. זה הנקודה, זה הכוח שהצדיקים מאירים בתוכנו. צריך לדעת שלכל אחד מאיתנו יש ניסיון בדבר הזה. כל יום בבוקר, כמו שנופלת פתקה, שאנחנו אומרים עליה מודה אני, ככה נופלת פתקה של היצר הרע, תהיה בכבדות, תהיה בעצבות. הקדוש ברוך הוא כבר לא כל כך רוצה אותך, הוא לא מתייאש מעם ישראל בכלליות, אבל ממך הוא עדיין מתייאש. כדי לברר את הנקודה הזאת, של קליפת אמן המלאק, זה רק צדיקים מאוד גדולים, שנכנסים לתוך עומק ההסתרה, ויכולים לברר את היצרה בתוך עומק ההסתרה. כתוב בספר הלשם שמו והחלמה, זה היה הסבא של הרב אלישיב, היה אחד מגדולי המקובלים בדורו לפני 130 שנה, הוא שלח את הספרים שלו לבן איש חי. הם חיו באותו הדור, הלשם והבן איש חי חיו באותו הדור. הוא שלח את הספרים שלו לבן איש חי. כשהבן איש חי קיבל את הספרים של הלשם, הוא לבש בגדי שבת. הוא אמר, קדושת השבת הגיעה לבקר אותי. כל כך העריכו את ספרי הלשם. זה ספרים שהבחינת רוח הקודש. הוא כותב שם באחד הספרים שלו, הוא אומר שם הדבר נורא מאוד. הוא אומר, מי יכול לעזור לעם ישראל בתוך הגלויות שלהם? הוא אומר, רק הצדיקים שקיבלו על עצמם ערבות עלינו. הצדיקים קיבלו על עצמם. שאם עם ישראל ירד ויקלקל, אז הצדיקים אמרו לקדוש ברוך הוא, אל תפחד מזה, אנחנו, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. אנחנו ערבים לכל יהודי ויהודי. שואל שם על השם שאלה. הוא אומר, איך הצדיקים עוזרים לנו, באיזה אופן הם עוזרים לנו? אומר, אם נגיד שהצדיקים עוזרים לנו, שהצדיקים יושבים בתוך תורה, קדושה, תפילה, התבודדות, כוונות, ייחודים, בשיא הקדושה, ומשם עוזרים לנו, אומר, הלשם תדע לך, משם הצדיק לא יכול לעזור לבן אדם שנפל לשול תחתיות. כדי לעזור ליהודי או לעם ישראל שנפלו לשול תחתיות, הצדיק חייב לרדת אל השול תחתיות בנפשו. בגופו, נפשו, רוחו ונשמתו, לרדת אל המקום הזה, ולא יש את הכוח לעלות מזה, ורק שהוא עולה הוא מעלה את כלל עם ישראל לזה, משם. הלשם נותן דוגמה, אומר, הוא מספר, הוא מביא למעשה סיפור שהיה עם אחד מגדולי הנביאים, הושע בן בארי.
הושע בן בארי פעם אמר לקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא פעם, תעזוב את עם ישראל, תבחר לך עם אחר. באמת הושע לא התכוון לזה כמובן כפשוטו, אלא הוא רצה להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה גוזר גזרות, יש לך טענה כנגד עם ישראל, אז בוא תבחר אומה אחרת. הוא התכוון להגיד לו, כוונת הושע בן בארי הייתה להגיד לו, לך תחפש אומה אחרת, ודאי וודאי שלא תמצא, אין לך אומה אחרת. זה הייתה כוונת הנביא. אבל הקדוש ברוך הוא הקפיד על הדיבור הזה, אפילו שהוא נאמר בכוונה טובה, הוא הקפיד על הדיבור הזה. אז הקדוש ברוך הוא לימד את הושע בן בארי, הוא לימד אותו שיעור שלא ככה מדברים. הושע בן בארי באותו זמן היה רווק. הקדוש ברוך הוא אמר לו יום אחד, הוא חיכה קצת, הקדוש ברוך הוא אמר להושע בן בארי, יש לי שידוך בשבילך, לך תתחתן עם גומרית בת דובלה. הוא אמר לו, שם של בחורה, של אישה, לך תתחתן איתה. הגמרא אומרת, מי זאת הייתה גומרית בדובלה? היא הייתה אחת האנשים הכי בעייתיות בדור. פרוצה, אחת הפרוצות של הדור, שלח אותו להתחתן איתה. טוב, מה הוא יכול להגיד? מלי, יבוא שטחן, יציע לו כזה שידוך, הוא לא יסכים לקבל. מה הוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא הציע לו את גומרית בדובלה, הוא לא יכול להגיד לו. הלך והתחתן איתה, הושע בן בארי. נולדו להם שלושה ילדים. אחרי שנולדו להם שלושה ילדים, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תגרש אותה. אז הנביא הושע אמר לקדוש ברוך הוא, איך אני אגרש אותה? יש לי שלושה ילדים ממנה. מה יהיה מהילדים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך יש שלושה ילדים ממנה שזה ספק יהיה הילדים שלך, ספק לא הילדים שלך. אתה אפילו לא יודע אם זה הילדים שלך. ואתה אומר לי איך אני אגרש אותם. ואתה אומר לי, את העם שלי שאני בראתי, אני הולדתי בעולם, אתה אומר לי לגרש אותם? אז כל זה, הקדוש ברוך הוא עשה לימוד לנביא הושע, שלא מדברים ככה על עם ישראל. זה הפשט, זה הפירוש הפשוט של הדברים. מסביר הלשם, שמו והחלמה, מסביר נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. ואומר הלשם, אומר דבר מאוד מאוד עמוק ונורא. אומר הלשם, הקדוש ברוך הוא הוריד את הנביא הושע לנוגבה דתאומה רבה. הוריד אותו ממש לחיות בתוך כל התומה וכל הקליפות של הדור, בגלל שהוא ידע שלהושע הנביא יש את הכוח לעלות משם, והושע הנביא הצליח לעלות את עצמו ולעלות גם אותה משם וגם את הילדים שלו, הצליח לעלות משם, ועל ידי זה זיקה את כל הדור בזה שהוא ירד למקום הזה ועלה מהמקום הזה. לכן מסביר הלשם שכל זמן שעם ישראל נמצאים בירידה רוחנית, הקדוש ברוך הוא מוריד את הצדיקים אל המקום שבו הם נמצאים. ואם העם ישראל עובר עבירות מסוימות, בכל מיני אופנים ודרכים, הקדוש ברוך הוא יוריד את עם ישראל אל המקום שבו עם ישראל נמצא. בזמן גלות בבל, שכל מגילת אסתר זה סוף גלות בבל, בזמן גלות בבל, עם ישראל ירד ירידה רוחנית מאוד מאוד גדולה בגלות בבל. כמו שכתוב בספר עזרא, ולקחו להם נשים נוכריות. ובבל, מה זה היה בבל באותה תקופה, בזמן שעם ישראל היו בגלות בבל, מה זה היה בבל? בבל אז הייתה למעשה שילוב של היום, אם נגיד את זה בלשון של, במושגים שלנו היום, אז בבל הייתה השילוב של תאילנד, מנהטן וריו דה ז'נרו ביחד. כל התומעה של העולם הייתה בבבל. עם ישראל שהגיע לגלות בבל, ירד ירידות רוחניות מאוד מאוד גדולות בתוך גלות בבל. ולכן כתוב בספר עזרא, ולקחו להם נשים נוכריות. הם היו מגיירים, אבל מה, איך הם היו מגיירים? גיור רפורמי. זה הגיורים הרפורמיים הראשונים התחילו בגלות בבל. איך היו מגיירים? היה היהודי רוצה להתחתן עם גויה. היה לוקח שלושה חברים, היה אומר, אתם בדין, תגידו לאישה הזאת, את יהודיה, את יהודיה, את יהודיה, ואתה נהיה את יהודיה. ככה היו מגיירים אז, באותה תקופה. לכן העם ישראל ירד מאוד מאוד מבחינה רוחנית בזמן הגלות. כתוב בספרים הקדושים שהקטרוג על עם ישראל היה כל כך גדול בגלל הירידה הרוחנית הזאת, עד שהיה צריך להיבחר, צריך לבחור, למצוא צדיק שיכול לרדת אל כל הירידות של עם ישראל ולהמשיך משם תיקון עצום ונורא מאוד כדי לזכות ולעלות את כל עם ישראל מהירידה הזאת. היכולת של הצדיק לעלות זה מצד דין ערבות, כי כל ישראל ערבים זה לזה. אז הצדיק שיורד למקומות האלה
והוא עולה גם מהמקומות האלה, אז הוא יכול לעלות את כל עם ישראל. אומר רבנו הארי הקדוש, מי זה את מי בחרו להוריד, לשאול תחתיות, לנוגבה דתאומה רבה, כדי לעלות את כל עם ישראל? זה הסוד של אסתר המלכה. כל הסוד של מגילת אסתר, זה היה להוריד את הצדיקה הכי גדולה, שהייתה, שכתוב בתרגום, תרגום השני, כתוב שאסתר הייתה בבחינת שרה אימנו, מצד הקדושה שלה, בשעה שאחשוורוש לקח אותה לארמון, ולשא אותה לאישה, אסתר הייתה בת 75, מה שבטבע העולם, אסתר לא הייתה אמורה להיות, למצוא חן בעיניו, היו לו שם אלפי נשים, צעירות, מכל הגוונים, מכל העמים, אבל כתוב, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל הנשים, חן מיוחד הקדוש ברוך הוא נתן על אסתר המלכה, כל מי שראה אותה, התאהב בה, אהב אותה באהבה אינסופית, בגלל הרוחניות שלה. כתוב בתרגום, מי זאת הייתה אסתר? אסתר, כתוב בתרגום השני, התרגום השני זה אחד מהתרגומים החשובים על מגילת אסתר, כתוב שמה, שבשעה שבאו השליחים של אחשוורוש לקחת את אסתר לארמון המלך, אסתר מעולם לא ראתה עד אותו רגע, מעולם לא ראתה פני גבר. חוץ ממורדכי לא ראתה שום גבר. היא הייתה הבטלר העיוור, הקפצן העיוור בסיפורי מעשיות. לא ראתה שום גבר בחיים שלה, עד גיל 75. לכן אסתר הייתה צדיקה נוראית, הייתה קדושה וצדיקה נוראית. על זה היה התמיהה של מורדכי. מורדכי תמה תמיהה גדולה. רש"י מביא את זה במגילה, בפירוש על המגילה. מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל? מה הצדיקה הזאת, אסתר, צריכה ללכת לחדר משכבו של הראל? איך זה יכול להיות כזה דבר? הקושייה של מורדכי הייתה על הקדוש ברוך הוא. איך הקדוש ברוך הוא סובב מציאות כזאת שהמלך אחשוורוש ירצה דווקא את אסתר מכל אנשים? לכן רש"י מביא את מדרש חז"ל, אמר מרדכי, אם כך, לא נלקחה צדקת זו לחדר משכבו של הראל, אלא כדי להביא ישועה לעם ישראל. אם כזאת היא צדיקה, צריכה לרדת כזאת ירידה רוחנית, אין זה רק כדי להביא ישועה לעם ישראל. מובא שהניסיון של אסתר מחולק לשני שלבים, ובשני שלבים היה הניסיון של אסתר. בהתחלה זה היה 5 שנים הראשונות שהיא הייתה אצל אחשוורוש, ולאחר מכן עוד שנה אחת שהייתה אצל אחשוורוש. זה שני שלבים. בשלב הראשון צריך לדעת, חז"ל שואלים את השאלה הזאת, הראשונים, האחרונים, הרבה מפרשים שואלים את זה, איך אסתר התקיימה, איך התקיים אצל אסתר כל הבעיה של חדר משכבו של הראל. הרי אנחנו יודעים, הרי עם ישראל מצווה למסור את הנפש על גילוי עריות. לכן רבנו הארי הקדוש כותב בספר עץ חיים, כל 5 שנים הראשונות לא היה שום קשר לאסתר עם אחשוורוש. מדוע לא? אסתר הייתה משביעה את הנפש הבהמית שלה, מעברת את הנפש הבהמית, כתוב בעץ חיים, שער ממתת, הייתה מעברת את זה בתוך גוף, בדיוק בדמות שלה, שולחת את השדה הזאת לאחשוורוש. 5 שנים אסתר אין לה שום קשר בכלל עם אחשוורוש. לאחשוורוש עם מי יש קשר? עם שדה. אסתר מחכה לנפש הבהמית שלה תחזור. מסביר שמה, רבנו הארי הקדוש מסביר, שכל אדם יש לו נפש בהמית ונשמה אלוקית. כל הפגם של האדם זה לא בנפש הבהמית. הנפש הבהמית היא בהמית מצד עצמה, זה יצר הרע. מה הפגם? הפגם הוא שהתאוות, העבירות, הם גורמים לפגיעה ונגיעה בנשמה האלוקית. מרדכי לימד את אסתר להפריד את הנפש הבהמית מהנשמה האלוקית. כל פעם שאחשוורוש רצה, קרא לאסתר להיות איתו, מה היא הייתה עושה? הייתה מפרידה בין הנפש הבהמית ובין הנשמה האלוקית. שולחת לאחשוורוש את הנפש הבהמית עם גוף, והנשמה האלוקית, אסתר עצמה, בכלל לא הייתה שמה. לכן אין שום פגם מגיע לאסתר מצד המציאות שנקרא החדר משכבו של הראל. כל זה התקיים ב5 השנים הראשונות שאסתר הייתה אצל אחשוורוש. אבל עם כל זה, היה לה ניסיון מאוד גדול. מה היה הניסיון הגדול של אסתר? יש פה נקודה מאוד עמוקה. אחשוורוש מאוד אהב את אסתר. הוא היה האדם הכי עשיר בעולם. שבעל מאוד אוהב את אשתו, והוא עשיר גדול, ואיש עדכנית, קשה לפייס אותה, קשה לדבר איתה, לא, הוא רוצה לפתוח לה את הלב. איך פותחים את הלב? באיזה אופן פותחים את הלב לאישה? מה עושים? דבר ראשון, מה עושים? שולחים לה תכשיטים.
אחר כך את הבגדים הכי יפים בעולם, אחר כך את המאכלים הכי טובים בעולם. הדברים הכי טובים בעולם, אחשוורוש, כל החמש שנים האלה שולח לאסתר. לפני כמה שנים שמעתי מהאדמור מפוריסוב, שהוא אמר, האדמור מפוריסוב, אחד הצדיקים שבדור, אז הוא אמר לי פעם, איך האדם מתחיל ליפול אצל היצר הרע? אומר, אדם לא מתחיל ליפול אצל היצר הרע בעבירות. העבירות זה כבר שלבים מתקדמים. איך היצר הרע מפיל את האדם? בשעה שאדם מקבל הנאה, לאו דווקא באיסור, הנאה, הוא מתמכר, הוא מתקשר עם הנאה של דברים יפים של העולם הזה, באותו רגע שהוא לא מחבר את זה לקדוש ברוך הוא, זה כבר עושה פירוד. האהבה ותענוגים של העולם הזה לא בעבירות, זה עוד לפני העבירות. כגון, אז פעם אמר לי אדמור מפוריסו, שבשעה שפרו קרא ליוסף לצאת מבית האסורים, הוא מיד אמר לו, שיוסף בא לפני פרו, פרו ראה שיש פה מישהו אחר לגמרי מצד הקדושה, ואז הוא רצה להפיל את יוסף. מה הוא אמר לו? שמעתי עליך כי איש חכם ונבון אתה, ליודע לפתור חלומות. הדיבור הראשון שיוסף אומר בשעה שהוא יוצא אחרי 13 שנה מבית האסורים, מה הדיבור הראשון שיוסף אומר לפרו? אומר לו, בלעדיי האלוקים ינה את שלום פרו, אין החוכמה משלי. מיד הוא מבטל את המחמאות של פרו. פרו מחמיא לו. מה עושה יוסף? מיד מבטל את המחמאות האלה. אז אמר לי אדמור מפוריסוב, מדוע יוסף מיד ביטל את המחמאה? הוא אמר, ברגע שאנחנו מקבלים מחמאה של שקר, אנחנו מקבלים איזו הנאה של כבוד, מיד אנחנו נופלים תחת הידיים של היצר הרע. כל הנאה שאדם נותן ליצר הרע, לא בעבירה, מיד האדם כבר קשור עם היצר הרע, והיצר הרע מתחיל להניג אותו, מתחיל לשלוט עליו. זה היה הניסיון של אסתר. חמש שנים פרעו, אחשוורוש, מנסה למצוא חן בעיני אסתר. הוא שולח לה את התכשיטים הכי יפים בעולם, הוא נותן לה את הבגדים הכי יפים בעולם, הוא מנסה לפתות אותה בכל הדרכים שיש בידיו. מה הוא רוצה? רק תהני אסתר, תהני מהשרשראות של זהב, מהיהלומים, מהבגדים שאני שולח לך, קרקרות של סוסים, רק תהני מזה. אסתר, מרדכי אומר לאסתר, אסתר תדעי לך, את הולכת לבית הבליה של הסטרא אחרא, בתוך הבית הבליה של הסטרא אחרא, כדי שלא תיכנעי תחתיו, את חייבת לעשות מחאה על כל הנאה וכל תענוג שאת מקבלת מהיצר הרע, כי אחרת ברגע שאת תתחילי ליהנות מהיצר הרע, מיד את נופלת תחתיהם ואת תישארי שם. שאלה אותו אסתר. אסתר שאלה את מרדכי, מה אני אעשה? הרי בטבע האדם בכלל ובטבע האישה בפרט, ליהנות מתכשיטים יפים. מה אני אעשה שהוא ייתן לי תכשיטים יפים? אמר לה מרדכי. מרדכי לימד אותה עצה שכתוב הרבה בליקוטי הלכות, שזה נקרא מחאה ורצונות טובים. אסתר, לא משנה, תהני, לא תהני, מיד את הופכת את זה לדיבור עם הקדוש ברוך הוא. תעשי הרבה מחאה כנגד הרצונות, כנגד התענוג של היצר הרע, תעשי מיד כנגד זה מחאה. אסתר אמרה לו, מרדכי, איפה אפשר להתחזק בכאלה דיבורים? הוא אמר לה, אסתר, לפני שאת הולכת לאחשוורוש, אנחנו עושים נסיעה אחת לאומן, נתחזק שם, נחזור, תוכלי להיכנס לבית הבליעה של הסטרא אחרא. אז אמרתי את זה לפני כמה שבועות באיזה שיעור, אז מישהו אמר לי, איך זה יכול להיות? אתם ברסלב, כל דבר זה ישר אומן. מאיפה אתה יודע שאסתר ומרדכי היו באומן? אמרתי לו, מאיפה אני יודע? זה כתוב במגילה במפורש. זה לא במפרשים. במגילה כתוב במפורש שאסתר ומרדכי היו באומן. הוא אמר לי, איפה זה כתוב? אמרתי לו, כתוב בפסוק, ואסתר עושה את כל מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. הנה, כתוב פה במפורש, שהייתה איתו באומן. אז הוא חשב, הוא באמת הופתע מזה, אז הוא אמר לי, רגע, אבל איך זה יכול להיות שהייתה איתו באומן? הם חיו לפני רבי נחמן מברסלב. אמרתי לו, זה קושייה, אני מסכים שזה קושייה. אבל במגילה כתוב שהם היו באומן. מרדכי מלמד את אסתר את הנקודה הזאת. האדם בעולם הזה לא יכול שלא ליהנות מהעולם הזה. אי אפשר. מדוע לא? כי זה חלק, אז זה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר, יש מדרש רבה, שאומר, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו. אנחנו לא יכולים שלא ליהנות מהעולם הזה.
אין מציאות. זה אחרי שרבי שמעון בר יוחאי היה קבור 13 שנה בחול ולמד תורה, קבור בחול, אז הוא יכל שלא ליהנות מהעולם הזה. אבל מציאות האדם שהוא נהנה מהעולם הזה. לכן יש מתעוררת שאלה, מה אנחנו עושים כנגד שלא להתמכר להנאות של העולם הזה? איך אנחנו יכולים להתמודד כנגד זה? רבי נחמן מברסלב מלמד אותנו כלל מאוד גדול בדבר הזה. אך ורק על ידי הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים להתגבר על ההנאות של העולם הזה. וזה מה שזה נקרא בברסלב, קוראים לזה העצה של רצונות ומחאה. שאדם יעשה מחאה כנגד ההנאות שלו מהעולם הזה. ההנאות שלו בקדושה. כל הנאה שלו בקדושה, במקום להיכנס לתסכול, למה נהניתי ומה קרה לי, אל תתבלבל מזה. זה המציאות שאתה תהנה. כל אדם נהנה מהעולם הזה. אתה לא יכול שלא ליהנות מהעולם הזה. המדרש רבה אומר, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו, על מי המדרש אומר את זה? אומרים חז"ל על ישי. ישי כתוב שהוא היה אחד מעשרה שמתו בעטיו של נחש. אפילו ישי שלא היה לו שום אבון, שום כחוט השערה של אבון, כל ימי חייו, שהיה צריך ליהנות מהעולם הזה, כיוון להנאתו. על זה המדרש אומר, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו. אומר רבי נחמן, מה יעשה האדם אם אנחנו נהנים מהעולם הזה, מתענגים מהעולם הזה, מה נעשה? אומר רבי נחמן מברסלב מלמד אותנו בזה כלל מאוד גדול. כל דבר ודבר תיקח ותעלה את זה לדיבור עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה נהנית ממשהו מהעולם הזה, ואתה יודע, זה לא בשיא הקדושה עכשיו שנהנית מהעולם הזה, זאת אומרת, אתה קנית את הסטייק, ובירכת שהכל נהיה בדברו, אבל שאכלת אותו לא בדיוק קיבלת לשם שמיים באכילה שלו. מיד תהפוך את זה לדיבור, תספר את זה לקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אני עושה מחאה כנגד ההנאות של העולם הזה. רבי נחמן מברסלב מלמד אותנו בזה יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. ברגע שאדם לקח את המציאות של העולם, העלה את זה לדיבור עם הקדוש ברוך הוא, בזה הוא תיקן את כל המציאות שהוא היה. גם אם היה בזה איזשהו פגם, גם אם היה בזה איזשהו כוונה שלא לשם שמיים, ברגע שהעלית את זה לדיבור, מיד תיקנת את הדבר הזה. זה הסוד הגדול, זה מרדכי מלמד את אסתר. הוא אומר לה, אסתר, הוא יקנה לך את התכשיטים הכי יפים בעולם. את הולכת לראות עכשיו יהלומים שעין לא ראתה זולתך, אלוקים סלע. חוץ ממך אף אחד לא יראה כאלה יהלומים יפים בעולם. את הולכת לראות את התכשיטים הכי מיוחדים. יש לו את הצורפים הכי הכי גדולים בעולם. את כל זה הולך לתת לך, כי זה הקליפה מנסה אותך. אז אסתר קיבלה את כל זה. מה אסתר הייתה? אסתר הייתה מקבלת צמיד מזהב עם יהלומים. מה הייתה עושה מזה? התבודדות. מה הייתה אומרת לקדוש ברוך הוא? הייתה אומרת לקדוש ברוך הוא, המלך אחשוורוש נתן לי עקרבים ונחשים לשים על הידיים. תעזור לי לראות שכל הנאות העולם הזה זה נחשים ועקרבים. הדיבורים האלה לאט לאט מתחילים להאיר בתוך האדם, עד שהאדם יראה שהנאות העולם הזה זה באמת עקרבים ונחשים. שרק רוצים להכשיל אותנו ולהפיל אותנו. אז זה העצה הראשונה שמרדכי מלמד את אסתר, את הנקודה הזאת, כל חמש שנים שעתי בבית אחשוורוש, כל הזמן תדברי עם הקדוש ברוך הוא. אבל כל זה היה השלב הראשון של הניסיון. השלב השני של הניסיון זה התחיל בשעה שאמן פעל וגזר את הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. נתבונן קצת בתאריכים שהיה כל מהלך המגילה. אמן הגיע לחשברוש והציע לו להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. בתאריך בשנה זה היה י' ג' בניסן, כלומר יום אחד לפני ליל הסדר. החשברוש הסכים איתו, אמר לו, הוציא את טבעת המלך, ואמר כל החתום בטבעת המלך אין להשיב. אמר לו, עשה עם שלך ועשה כתוב בעיניך תעשה. מיד באותו יום אמן הוציא אגרות להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. בי"ד בניסן בבוקר אסתר עסקה בשריפת חמץ, היא לא ידעה בכלל מהגזרה הזאת. מרדכי שלח לה שליח ואמר לה, אמן ואחשוורוש גזרו גזרה על כלל ישראל להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. לכי לאחשוורוש ותפעלי ישועה בשביל עם ישראל. אסתר שלחה לו בחזרה ואמר לו, איך אבוא אל המלך אשר לא כדת
ואנוכי לא נקראתי אל המלך, זה 30 יום. וכל אשר לא נקרא אל המלך, ויבוא אל המלך, אחת דתו להמית, מלבד אשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב. אסתר אומרת לו, אתה מסכן אותי, אם אני הולכת אליו, הוא לא קרא לי, אני הולכת אליו, יש חוק במלכות של פרס, הוא יהרוג אותי. מה אמר לה מרדכי? מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות? ואם לא תלכי, את ובית אביך תובדו. היא אמרה לו, אם כך, אתה אומר לי, אתה בעלי, אתה הצדיק של הדור, ואתה בעלי, אני חייבת לשמוע בקולך, אני הולכת. ואתה לך כנוס את כל היהודים, וצומו עליי 3 ימים, וכאשר עבדתי, עבדתי. אז אסתר, כמו שאנחנו מבינים מהמגילה, היא פחדה ללכת לאחשוורוש. אומרת הגמרא במסכת מגילה, וכי אסתר הצדיקה מפחדת על חייה בשביל כלל עם ישראל? בוודאי שלא. לכן הגמרא מסבירה שהשיחה בין מרדכי ואסתר הייתה שיחה אחרת לגמרי. אסתר לא פחדה על חייה, אלא מה היה עומק השיחה? מרדכי אמר לאסתר, אסתר, את הולכת עכשיו בעצמך אל אחשוורוש, ואת הולכת לפייס אותו ולרצות אותו, ואם הוא ירצה להיות איתך, את תהיה איתו. ועכשיו אני אומר לך, אני לימדתי אותך לשלוח לו שדה, ועכשיו אני מלמד אותך לא לשלוח לו שדה. שואלים המפרשים, מדוע מרדכי אמר לאסתר, עכשיו את לא שולחת לו שדה, אם הוא ירצה להיות איתך, את הולכת בעצמך. מסבירים המפרשים, חלק מהפוסקים, הם מסבירים שמרדכי אמר לאסתר, מכיוון שעכשיו צריך לרצות ולפייס את אחשוורוש, שיבטל את הגזרה, שדה לא תפעל בשבילנו לבטל את הגזרה. לכן את צריכה ללכת בעצמך אל אחשוורוש, לא לשלוח שדה. ואם הוא יוצא להיות איתך, את חייבת להיות איתו. אסתר על זה טענה, היא אמרה לו, אסתר אמרה למרדכי, היא אמרה לו, איך אלך למלך אשר לא כדת? אתה אומר לי עכשיו להפקיר את עצמי, מה הפחד שלי? שאני אאסר עליך. כידוע, הייתה אישה נשואה, אשת איש, אשת איש, נסרת על בעלה. אז על זה אמר לה מרדכי, אם את לא תלכי, את ובית אביך תובדו. אז כשהיא אמרה לו, כאשר עבדתי, עבדתי, אומרת הגמרא, שכוונת אסתר הייתה, כאשר עבדתי מבית אבא, שאני הייתי צריכה לעזוב את בית אבא, לבוא לגור פה בארמון הזה, כך עכשיו אני הולכת לאבד גם אותך. זה כאשר עבדתי, עבדתי. זה היה השיחה והוויכוח בין אסתר למרדכי. ופה רואים דבר נורא. מרדכי שולח את אסתר ממש לבית הבליה של הסיטרא אחא, אבל לא כמו שהיה עד עכשיו. עד עכשיו זה היה שדה, אבל עכשיו אסתר בגופה ובנשמתה היא חייבת ללכת אל אחשוורוש ולנסות לפייס אותו ולרצות אותו. ואם ירצה להיות איתה, היא חייבת להיות איתו. זה מה שמרדכי אמר לאסתר. כתוב, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד חצר בית המלך הפנימית, נוחר בית המלך, ותראה את המלך יושב על כיסא מלכותו, והמלך יושב על כיסא מלכותו, וכאשר המלך ראה אותה, הושיט לה את שרביט הזהב. מה קרה בהליכה הזאת של אסתר לאחשוורוש? כי סוד כל המגילה הזה בהליכה הזאת. כתוב, אסתר הלכה. ברגע שהיא נכנסה לתוך החצר בית המלך הפנימית, מה זה חצר בית המלך הפנימית? מסבירים חז"ל, היה שם שלבים עד שהיו מגיעים אל אחשוורוש. היה חצר בית המלך הפנימית, זה מרכז הטומאה. והייתה דרך מלאה בעבודה זרה ובכישופים, והייתה דרך מלאה בעבודה זרה ובכישופים שנקרא בית הצלמים, שהיה שביל, שאסתר הייתה צריכה ללכת את כל השביל הזה עד שמגיעים אל הקליפה בעצמה. מדוע הם עשו את זה בצורה כזאת? כי כוחות הטומאה לומדים מכוחות הקדושה. כמו שבבית המקדש היה דרגות של קדושה עד שמגיעים לקודש הקודשים, כך גם הקליפה מחכה את הקדושה, וגם הם עשו את זה כך. חצר בית המלך הפנימית זה היה מרכז כל הטומאה. עד שמגיעים לשם זה שלבים, עד שנכנסים. כשאסתר התחילה ללכת בשביל הזה, שבסוף זה חצר בית המלך הפנימית, כתוב במדרש, הסתלקה ממנה רוח הקודש. מדוע הסתלקה ממנה רוח הקודש? בגלל כל הטומאה הגדולה שהייתה שם. עבודה זרה וכישופים שהיו שם, הסתלקה ממנה רוח הקודש. כשאסתר ראתה את זה, היא הרגישה שרוח הקודש מסתלקת ממנה, מה עשתה אסתר? היא התחילה לצעוק, קיילי, קיילי, למה עזבתני?
למה אתה עוזב אותי במקום הנורא הזה? הוא שואל רבנו אריה הקדוש בפרי עץ חיים, מדוע אסתר צעקה קיילי קיילי? למה היא לא צעקה קיילי למה עזבתני? מדוע פעמיים היא צעקה? אומר רבנו אריה הקדוש שאסתר ידע שבמקום הזה היא צריכה התגלות של הרחמים הכי גדולים, שזה נקרא כל אחד זה רחמים פשוטים, הכל השני זה הרחמים של הכתר. היא אמרה, היא צעקה לקדוש ברוך הוא, אם לא יתגלה עליי פה הערת הכתר העליון, אני לא אחזיק מעמד במקום כזה תמה. אתה צריך להאיר לי כזה אור גדול שיציל אותי מהמקום הנורא הזה. ואז כתוב שהתקרבה, הנוכח חצר בית המלך הפנימית, ותראית, והמלך יושב על כיסא מלכותו, והמלך הושיט לה את שרבית הזהב. אחשוורוש היה סייעתא דשמיא מאוד גדולה, באותו רגע שאחשוורוש ראה אותה, הוא רצה, במחשבה הראשונה, הוא כעס עליה, הוא רצה להרוג אותה. על זה שהעיזה לבוא אליו. בא מלאך ושינה את ליבו, והמלך נתן בו חן אהבה אליה, והושיט לה המלך את שרבית הזהב. באותו רגע שאחשוורוש הושיט לה את המלך את שרבית הזהב, כתוב, ויושט לה המלך את שרבית הזהב, ותיגע אסתר בראש השרבית. ויאמר לה המלך, אסתר מה שאלתך ומה בקשתך? התמתק הדין מעל אסתר. אסתר זכתה להיכנס לשם בשלום, הכל עבר בשלום. זה הפירוש בפשטות של המגילה. עכשיו נתבונן קצת בעומק הדבר, לפי הכלל שלימדו אותנו חז"ל. חז"ל אמרו לנו שכל מקום שכתוב המלך צריך לדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. בוא נשים לב, כל הפסוקים האלה שעכשיו דיברנו לא מוזכר אחשוורוש, הכל רק כתוב המלך. ותעמוד נוכח חצר בית המלך הפנימית. זאת אומרת, ותעמוד נוכח חצר הקדוש ברוך הוא הפנימית. והמלך יושב על כיסא מלכותו, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו. ויושט להמלך את שרבית הזהב, ויושט לה הקדוש ברוך הוא את שרבית הזהב. אם אנחנו מסתכלים, יש פה פשט, יש פה סוד, דרש וסוד. בפשט, איפה אסתר נמצאת עכשיו? בשיא התאומה של העולם, בבית הבליעה של הסטרא אחרא. היא נמצאת בתאומה נוראית. על פי הדרש והסוד, איפה אסתר נמצאת עכשיו? בשיא הקדושה של העולם. ותראה את והקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו. איך מסתדר הפשט עם הסוד? איך שהדברים האלה מסתדרים? זה השינוי, זה לכאורה המרחק הכי גדול בעולם. הפשט היא בשיא התאומה. בדרש היא בשיא הקדושה. איך שהדברים האלה מסתדרים? עומק הדבר, אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, עומק הדבר זה באמת בעולם המעשה. איפה אסתר הייתה בעולם המעשה? בעולם המעשה אסתר הייתה, בוודאי הייתה במקום הכי טמא בעולם. הייתה באמת במקום הכי טמא בעולם. אבל, אומר רבי נתן דבר נורא, הרי אסתר רצתה להיות במקום הזה, אסתר לא רצתה להיות במקום הזה. מי שלח אותה למקום הזה? מרדכי. הרי הוא אמר לה, אם לא תלכי, את ובית אביך תובדו. מה היא יכולה לעשות? היא חייבת לשמוע בקול מרדכי. האדם חייב לשמוע בקול הצדיק. זאת אומרת, כפו עליה ללכת אל המקום הזה. כשהיא הלכה אל המקום הזה, מה היא הרגישה אסתר? קיילי, קיילי, למה עזבתני? היא הרגישה צער גדול מאוד, צער עצום. והיא צעקה מעומק הלב, מעומק הנשמה שלה, היא צעקה לקדוש ברוך הוא, קיילי, קיילי, למה עזבתני? אומר רבי נתן דבר נורא מאוד. אם הצדיק, לפעמים הקדוש ברוך הוא, לפעמים הצדיק, שולחים את הבן אדם לאיזושהי ירידה, שולחים אותו למטה, וכואב לאדם, כואב לאדם, האדם יש לו דעת, הוא חוזר בתשובה, ברוך השם, היה בראש השנה באומן, התחיל קצת ללמוד תורה, התחיל קצת להתבודד, לקיים מצוות, הוא מרגיש כבר את האמת, שאדם מתחיל להרגיש את האור של התורה, את האור של האמונה, הוא יודע שזה האמת, ופתאום עובר עליו איזו ירידה. כשעובר על האדם איזו ירידה, מה האדם מרגיש שעובר עליו ירידה? את הצער הכי גדול בעולם. למה אני צריך לעבור את הדברים האלה? אם האדם זוכה מתוך המקום הזה של הצער, של הירידה, הוא מצטער, ומשם לא ליפול לעצבות ולייאוש, אלא לדעת, יש פה משהו פנימי, מתוך המציאות הזאת יצעק לקדוש ברוך הוא, קיילי, קיילי, למה עזבתני? למה אתה עוזב אותי במקום הזה? אומר רבי נתן, ברגע שאדם עובר את המציאות הזאת, על את זה זה כתוב, ויושט להמלך את שרבית הזהב, לנשמה היהודית שצריכה לעבור את זה, והנגיעה בראש השרבית, זה המתקה של כל הדינים מעל כל עם ישראל. זה היה הסוד
שאסתר הייתה צריכה לרדת אל המקום הזה, אל המקום הנורא הזה, ברגע שאסתר נגע בראש השרביט, היא ביטלה את כל הדינים, את כל הגזרות מעל עם ישראל. מדוע? מכיוון שיש כל מיני דרכים להמתיק דינים וגזרות מעל עם ישראל. אבל ברגע שאדם לומד תורה, שאדם מתפלל, אדם מקיים מצוות, אנחנו על ידי התורה, המצוות, אנחנו ממשיכים רחמים על עם ישראל. אבל לפעמים יש כאלה גזרות שאי אפשר לבטל אותם רק על ידי שלוקחים יהודי ומורידים אותו למטה. והיהודי בצער גדול מאוד מעצם הירידה. למה הוא בצער? אם אדם לא יודע כלום, אז הוא לא מצטער מהירידות שלו. הפוך, הוא חושב שהירידות זה עליות. יש כאלה שלפני שנים היו אומרים להם על איזה מסיבה, אז הם היו אומרים, תכלית הבריאה ירדה לעולם עכשיו. ירד אור מתכלית הבריאה ירדה עכשיו לעולם. יש איזה מסיבת טבע, שלושה ימים. היום זה אפשר לראות את ירידת הדורות מזה. לפני כמה זמן היה אצלי איזה יהודי שהוא ישב, הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך קצת על הרקע שלי. אמרתי לו, בשמחה. אז הוא סיפר לי שהוא היה מארגן מסיבות טבע בנפל. אז אחד הדברים, תוך כדי השיחה, הרגשתי שהוא קצת מתגאה בזה, שהוא היה מארגן מסיבות שלושה, ארבעה ימים בנפל. אז רציתי קצת להעמיד אותו במקום. אמרתי לו, תגיד, על מה אתה מתגאה? אז זה שהיית מארגן מסיבת טבע שלושה ימים בנפל, תראה את החשברוש. היה מסיבת טבע של החשברוש 180 יום. תראה מה זה ירידת הדורות. אמרתי לו, עם פטריות וכדורים וכל מיני עשבים, אתם יכולים שלושה ימים להחזיק מעמד במסיבה. החשברוש עשה מסיבה 180 יום, בלי שום אמצעי עזר. אז יש בחינה כזאת שהאדם בעבר, היו אומרים לו, יש לו מסיבת טבע, היה בטוח שירד אור של הגן עדן עכשיו לעולם. אבל כשאדם יודע את האמת, אחרי זה אדם קצת מתחזק, ומתחיל כבר לדעת את האמת, בפרט שאדם מתקרב לצדיקים האמיתיים, אדם מתקרב לתורה, הוא יודע שכל התאוות של העולם הזה, זה מחלות בנפש. ויש לו צער מאוד גדול מכל המציאות הזאת. לוקחים בן אדם, זה אומר רבי נתן, וזה הסוד של כל המגילה, מחזירים אותו קצת אחורנית, לא איפה שהוא היה, אבל קצת, מזכירים לו, אתה זוכר שיש מסיבת טבע? הוא אומר, כן, אני זוכר שיש מסיבת טבע. פתאום מעבירים לו איזה רבע שעה בתוך הנפש את המסיבת טבע, או איזה סוג של תאווה, או איזה סוג של שיגעון, ואז באותו רגע שאדם מתחיל לחוות את הדבר הזה, הוא מרגיש צער מאוד גדול. הוא מרגיש כאילו כל הקליפות רוצות לתפוס אותו ולזרוק אותו מהמקום של האמת. באותו רגע שאדם מרגיש את הצער הזה, מיד לא להיכנס לעצבות ולייאוש ולכל מיני תסכולים, למה זה קורה לי? אלא מה צריך לעשות עם זה? מיד לצעוק, להעלות את המציאות הזאת בצעקה לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? אומר רבי נתן, זה גם רבי נתן, גם רבי צדוק הכהן מלובלין אומר, כשמורידים יהודי לתוך מציאות של תאווה, או לתוך מציאות לא טובה, ואדם צר לו, יש לו צר בנפש, למה הורידו אותי למקום הזה? הצער הזה ממתיק את כל הגזרות ואת כל הדינים ומבטל את קליפת עמלק. אין לך ביטול של קליפת עמלק יותר גדולה מהדבר הזה. אומר רבי נתן, למה זה כל כך מבטל את הקליפה של עמלק? אומר, רבי נתן אומר, יותר משהצדיקים מבטלים את כוח התאומה בעולם, הבעלי תשובה שצריכים לעבור את זה מבטלים את כוח התאומה. מדוע? וכיוון שכביכול כשמורידים בן אדם, וברוך השם שאנחנו קוראים לזה ירידה, אבל כשמורידים בן אדם, מה זה בעצם הירידה? על מה אנחנו, כשאנחנו אומרים ירידה, למה אנחנו מתכוונים? נותנים לבן אדם, מעוררים בתוכו, או מבחוץ, את המציאות של היצר הרע, של התאוות. עכשיו אומרים לבן אדם, הנה, יש לך יצר רע, יש לך תאוות, לך תעשה מה שאתה רוצה. אבל אדם שיש לו קצת קדושה, קצת יראת שמיים בלב, הוא מרגיש צער גדול מאוד, אני לא רוצה את המקום הזה. אני כבר יודע שהמקום הזה זה מקום של שקר, זה מקום שרק רוצה להוריד אותי לשאול תחתיות. ואז שאדם בא ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, מתוך המקום הזה, אומר רבי נתן, זה מבטל את התאומה מהשורש שלה. מדוע? כי האדם, כביכול אומרים לאדם, בוא תהנה, והוא אומר, לא, אני לא רוצה ליהנות.
יש לו צער בכלל שמתעורר בתוכו הרצון הזה. לכן זה מבטל את קליפת עמלק מהשורש שלה. אז זה שאסתר הייתה צריכה, אסתר זה הנשמה, שהייתה צריכה לרדת אל המקום הזה, לחוות את כל החוויה הזאת, שכביכול נותנים לה את כל תענוגי העולם הזה. עכשיו מרדכי, זה הצדיק, ששולח את הנשמות שנפלו להסתרת פנים, מדי פעם בפעם שולח אותם עוד פעם בחזרה, לתוך החדר משכבו של הראל, מתחילים להעביר על האדם ניסיונות. אנחנו צריכים לדעת כלל גדול מאוד, שזה הלימוד הגדול של מגילת אסתר. לא משנה מה קורה. העיקר זה, תיקח את כל המציאות שעוברת עליך, תעלה את זה לצעקה לקדוש ברוך הוא. רבי נתן אומר כלל גדול מאוד. ברגע שאנחנו מעלים את זה לצעקה לקדוש ברוך הוא, באותו רגע אנחנו מבטלים את כל הכוחות של היצר הרע. וזה נקרא סוד שרבית הזהב. שרבית הזהב, זה פעם אחרת נדבר על זה, כי שרבית הזהב זה סוד מאוד גדול. זה הסוד שהשרבית זה התוקף והמלכות של כל מלך, זה היה שהיה לו שרבית. ולכן השרבית רומזת על סדר השפעות שלם, זה ברוחניות, זה מרמז על השפע, צינור ודרך של שפע גדול מאוד שהקדוש ברוך הוא משפיע על העולם, וזהב זה גבורות, זה נקרא שפע הגבורות של העולם, וכל הצדיקים, מהאבות הקדושים, ויוסף הצדיק, דוד המלך, כל הצדיקים, תמיד רצו לגעת ולתפוס את ראש השרבית. אבל אומר רבנו אריה הקדוש כותב, בשער מאמרי חז"ל, אומר רבנו אריה הקדוש, רק משיח צדקנו יזכה לתפוס את ראש השרבית בשלמות, ובזה תהיה הגאולה. אז הוא יביא את הגאולה. לכן אצל אסתר כתוב, ותיגע בראש השרבית. הייתה לה נגיעה בראש השרבית, ביטלה את קליפת המן עמלק לגמרי. כל זה היה, כל הסיפור הזה שסיפרנו, זה היה בתת וב בניסן, 24 שעות אחרי זה כבר תלו את המן. כי בעצם הנגיעה בראש השרבית, אסתר כבר ביטלה את כל הכוח של אחשוורוש. אז זה כך גם אצלנו, את כל פעם שיש, שצריך לבטל גזרות של המן עמלק, שולחים אותנו מדי פעם לעשות איזה טיול, פתאום מעוררים על האדם איזה יצר רע, פעם זה איזה תאווה, פעם איזה מידה רע, כל מיני בחינות שמעבירים על האדם, והעיקר שלנו זה לזכור, אין טעם, אין צורך להיכנס לעצבות ויוש, זה היצר רע. היצר רע שרוצה להפיל אותנו לעצבות ולייאוש. העבודה שלנו זה לדעת, אפילו אם חלילה, נפלנו שלאן שנפלנו, ונכשלנו במה שנכשלנו, מיד לצעוק מהמקום הזה. קיילי, קיילי, למה עזבתני? מיד המלך מושיט אלינו שרבית הזהב. הכל מתהפך לטובה, בזכות הצעקה הזאת. עכשיו אנחנו רוצים להגיד כמה מילים על שתי נושאים נוספים. אנחנו רוצים להגיד כמה מילים. הדבר הראשון זה, רוצים לדבר קצת על החשיבות ועל הנושא של ההפצה. לפני כמה חודשים, לפני 4-5 חודשים, הייתי אצל הרב שלום ארו, שאנחנו ידידים טובים, הייתי אצלו, אז הרב שלום אמר לי בלשון הזאת, ככה אמר לי הרב שלום. שלום אמר לי, בכל בית דין למעלה יש חדר ליד. ליד הבית דין של למעלה יש חדר. בחדר הזה יש את כל הדיסקים והספרים שאדם עסק בהפצה. ברגע שאדם מגיע לבית דין של למעלה, מיד מוציאים את כל הדיסקים, את כל הספרים שאדם הפיץ כל ימי חייו, שמים את זה על המאזניים, ויש כמות של דיסקים שכבר זה מכריע את הכל לטובה. אז אמרתי לו, אתה יודע כמה דיסקים צריך להפיץ כדי שזה יכריע לטובה? הוא אמר לי, תראה, אבל 15,000 דיסקים ודאי שאדם יצא כבר זכאי בדין. אז כנראה שהוא קצת יפריז, הוא רוצה שיפיצו, אז הוא יפריז קצת. 10,000 דיסקים ודאי אפשר לצאת ידי חובה. אז אנחנו רוצים להגיד את הנקודה החשובה הזאת, נקודה, כל העבודה היום, העבודה של הדור שלנו, זה עבודה של בירור שבדעת. אנחנו, שנדע, עיקר המלחמה זה לא היצר הרע כפשוטו, זה היצר הרע של בירור הדעת. שזה הסוד שהמן רצה לעשות עץ שגובו 50 אמה. מה זה עץ שגובו 50 אמה? רבנו ארי שואל, למה המן היה צריך לעשות עץ כל כך גבוה 50 אמה? 50 אמה זה 25 מטר, זה בניין של 8 קומות. למה אתה צריך לתלות את מרדכי על עץ כל כך גבוה של 25 מטר? ואם היית תולה אותו על 10 מטר, מה הבעיה?
אלא, מסביר רבנו אריה הקדוש, 50 אמה זה 50 שערי תאומה, לבלבל את הדעת שלנו, שלא יהיה לנו את העצה, ואת ההתחזקות ואת הכוח, לחזור בתשובה וללכת בדרך נכונה. איך עובדים כנגד העץ של המן? כנגד העץ של המן, זה ההפצה של הצדיק. ההפצה של הצדיק זה כנגד העץ של החמישים אמה. מכיוון שהיום, עיקר, כוח היצר הרע, זה הכל מתחיל מהבירורים והמלחמה שבדעת. יש בתוכנו, כמו שאמרנו קודם, בתוך כל יהודי היום, בתוך כל אחד מאיתנו, יש בצד הזה של המוח, בצד השמאלי, יש אמן המלאק, אפיפיור קטן שיושב, כל היום אומר לנו תורות מהתורות של הברית החדשה, יש ייאוש, יש עצבות, כנגד זה יושב, היושבים הצדיקים האמיתיים, בפרט רבנו, רבי נחמן מברסלב, שכל התורה שלו זה היה להאיר לדור שלנו איך להחזיק מעמד. וברוך השם, מן הסתם אתם רואים את זה, אבל כשהאור של רבי נחמן מברסלב מתגלה בעולם, זה הביטול של קליפת המן עמלק. מדוע זה הביטול של קליפת המן עמלק? כי אדם מקבל מזה כוח מאוד מאוד גדול לעבור את כל הניסיונות ואת כל הקשיים. לכן כל מי שיכול לעזור בהפצה, אחד המרבה, אחד הממית, יש לנו ברוך השם, הבאנו דיסקים, הבאנו ספרים, מי שרוצה יכול לעשות הוראות קבע למערכת של ההפצה של הדיסקים. זה הכל הולך רק אך ורק להמשיך את ההפצה, להמשיך את האור של הצדיק, של הצדיקים האמיתיים לכל יהודי. וברוך השם היום רואים, רוב הבעיות של הדור שלנו זה בעיות של מצוקות נפש, אנשים מאוד מאוד מבולבלים, לא יודעים מה, איך להתמודד עם כל הבלבול הדעת הגדול שקורה. אדם מתחבר לדרך של רבנו, לדרך של הצדיקים האמיתיים, רואים בזה ממש ניסים ונפלאות. אני ודאי לי שגם אתם רואים את זה, כי זה בכל מקום. אדם מתחבר לדעת, פתאום בחושך, בתוהו ובוהו הכי גדול, הוא מוצא פתאום נתיב, דרך, קו אור. כל יום ויום זה רק הולך ומתחזק ומתעצם, הדבר הזה, למצוא את הדרך הזאת. ולכן כל מי שיכול לעזור, אם זה בהוראות קבע, אם זה בדיסקים, אם זה בספרים, תבוא עליו הברכה. רוצים להגיד בנקודה הזאת עוד איזה חידוש, מי שרוצה לשמוע עוד חידוש תורה, נגיד לו עוד איזה חידוש תורה. מאוד יפה ששמענו, ראינו השבת. כתוב בפרשת השבוע, לא הזכרנו את הפרשה, נזכיר את הפרשה עכשיו. כתוב בפרשת השבוע שמשה רבנו עשה את החשבון של המשכן. כל התרומה של המשכן, הוא עשה לעם ישראל את החשבון, כמה זהב, כמה כסף. אומר המדרש שהוא אמר לעם ישראל על 100 כיכרות כסף. אז זה, כל זה היה מתרומת השקלים. 100 כיכרות כסף, משה רבנו זכר, כי זה הלך לאדנים. היה, משה רבנו שכח עוד 1775 שקלים שמזה נעשה ובים לעמודים. זה כתוב בפסוק, ואת האלף הוא שבע המאות, וחמישה ושבעים שקלים עשה ובים לעמודים. אומר המדרש שמשה רבנו שכח את ה-1775. יצא בת קול ואמרה למשה רבנו, משה רבנו היה בצער מאוד גדול, על זה שהוא לא ידע לעשות להם את החשבון, לאן הלך 1775 שקלים? מה אמרו לו עם ישראל? מה? הם שאלו את משה רבנו, משה, איפה 1775? הוא שכח. אז הם אמרו לו, איפה זה? אתה לקחת את זה לעצמך. ככה אומר המדרש, דבר נורא. אמרו למשה רבנו, אתה גנבת את ה-1775. הקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו מצטער, אז יצא בת קול ואמרה, ואת האלף ושבע מאות וחמישה ושבעים שקלים עשה ובים לעמודים. אז במדרש כתוב שיצא בת קול. בספר מגלה עמוקות כתוב דבר נורא. אומר המגלה עמוקות, מי אמר את הפסוק הזה ואת האלף ושבע מאות? במדרש כתוב בת קול. מי זה הבת קול? אומר המגלה עמוקות, היחד מגדולי המקובלים, רבי נתן שפירא. אומר מי זה גילה למשה רבנו? אומר מי שגילה לו זה היה נשמת רבי עקיבא.
נשמת רבי עקיבא באה והזכירה למשה רבנו, ואת האלף ושבע מאות וחמישה ושבעים שקלים עשה בבבים לעמודים. אז רבי עקיבא הזכיר את זה למשה רבנו. שואל המגלה עמוקות, למה רבי עקיבא הזכיר למשה רבנו את הסוד של הבבים, את העניין של הבבים? אז אומר המגלה עמוקות, כי רבי עקיבא, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, הוא דורש בבים. כוונה בתורה, שיש בב בתורה, אז רבי עקיבא דורש את הבב. אז הוא ידע להזכיר למשה רבנו את הסוד של ה-1775 שעשה הבבים לעמודים. מסביר המגלה עמוקות, שמשה רבנו קיבל את התורה שבכתב, קיבל את התורה בשורש שלה. כל התורה הייתה בידיים של משה רבנו, בהשגה של משה רבנו. אבל צריך שיהיו צדיקים שיורידו את התורה למטה למטה. זה הסוד שרבי עקיבא היה דורש שבבים. מה זה דורש שבבים? מה הכוונה דורש שבבים? מעריך את הרגל של היוד להיות וב. ההלכה למעשה הכוונה שיש תורה בשורש. אבל כדי להמשיך את התורה לגילוי שלה למטה למטה, צריך שיהיו צדיקים כמו רבי עקיבא, שעברו כל ימי חייהם צער וניסיונות ואיסורים, ועל ידי הצער שלהם והאיסורים שלהם, היו ממשיכים את התורה מהשורש למטה. וזה הסוד של הוו, להמשיך מיוד לוו. אז זה רבי עקיבא. אבל כל זה כותב המגלה עמוקות. אז ברסלב עשו הגעה למגלה עמוקות הזה, והוסיפו עוד. זה נכון לכל הדורות, אבל מה נעשה בדור שלנו, שירדו ל-50 שערי טומאה הרבה עמוק עמוק מתחת לשורה, אז מה צריך? שיהיו צדיקים שמה ידרשו? את הנון הסופית. רבי עקיבא דרש את הוו, זה התורה לעם ישראל שהולכים כשורה, שהולכים נורמליים. לנורמליים דורשים ווים, אבל לאלה שנפלו עמוק עמוק מתחת לשורה, צריך להאריך את הוו שיהיה נון סופית. לכן השם של רבנו ושל רבי נתן, שניהם נגמרים בנון, נון סופית. זה הנחמה של של הצדיק, נחם נון סופית, שהמשיך את התורה למטה למטה. לכן כל העניין של רבנו זה לדרוש את הנון הסופית. זה כל השיחות, כל העצות, זה לנשמות שנפלו עמוק עמוק מתחת לשורה. זה כל העבודה של ברסלב, של רבי נחמן, של רבי נתן וכל הצדיקים, זה לגלות ליהודי, גם אם אתה במסיבת טבע בנפאל, תוך רגע אחד אתה יכול לעלות למקום הכי גבוה. ודווקא ממסיבת טבע בנפאל. כי זה הסודות הכי גדולים, זה מסיבות טבע בנפאל. ולמה דווקא שמה? כמסיבה, נסביר את זה בקצרה, לא נאריך. כמסיבה זה סוד הסובבים, זה המקיפים. וטבע זה שם אלוקים, ונפאל זה סוד הנפילות. אז מסיבות טבע בנפאל זה המקיפים העליונים של שם אלוקים שמאירים למטה למטה בנפילות. אז זה כל העניין של הצדיקים. כל העניין של הצדיקים זה להאיר למטה, למטה, וברוך השם, אני מניח, אתם כולכם רואים את זה, רוצים לספר משהו? היום אין מקום, אין אזור בארץ שאין בית רבנו, בית ברסלב, ורואים איך שהאור הזה, ברגע שאדם מתחיל לקבל את זה, אנשים משתנים תוך זמן קצר, משתנים בכזאת השתנות, כי האור של הצדיק זה להאיר לנו את האמת. איפה? בתוך המסיבות טבע. גם במסיבת טבע של אחשוורוש, בחצר גינת ביתן המלך, גם בחדר משכבו של הארץ, זה להאיר. לכן, אנחנו צריכים לדעת, ואני דיברתי עם כמה וכמה מהצדיקים שבדור, עם הרב ברלנד שליטה, עם הרב שלום ארוש ועוד, כולם אמרו לי, ההפצה זה הדבר הכי, המצווה מספר אחד היום בזה. אין דבר יותר גדול היום מלעסוק בהפצה. ההפצה ממש אנחנו עוזרים לצדיקים להאיר את הנון הסופית. להאיר את הנון הסופית זה להאיר את התורה שיורדת עד מתחת לשורה. יורדת לנשמות שנפלו מתחת לשורה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, יש בחוץ, הבאנו חומר, כמה וכמה צדיקים, ובראשם הרב ברלנד שליטה מאוד מעוררים על ליל תענית אסתר. ליל תענית אסתר זה יהיה, מתי זה יוצא? עוד שבוע וחצי. בליל תענית אסתר, להתארגן כמה שיותר, להגיע למערת המכפלה בחצות, ולהגיד את התהילים ותיקון הכללי. יהיו בעזרת השם, אנחנו מאמינים, מקווים שיהיו אלפים, אולי נזכה
ליותר מ-10,000 אנשים, אם נזכה שיהיה 10,000 אנשים, זה יבטל את ה-10,000 כיכר כסף של, של גזירת המן, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. ברוך השם, חלק מהציבור פה זכו, היינו ביחד, זכינו להיות ביחד במערת המכפלה מדי פעם בפעם, ביום שישי בבוקר, בנץ, וזה כתוב, הגמרא אומרת, זה שער השמיים, המקום הזה זה שער השמיים, המקום שהתפילות עולות למעלה, עכשיו שאת את קשה כזאת לישראל, לעם ישראל, גזרות על עם ישראל, לכן זה עניין גדול מאוד מאוד, לעורר, להתכנס ולהתקבץ ביחד במערת המכפלה, צריך לדעת כל אחד שיזכה להיות שם כפשוטו, זה ממש, זה הטילים הגרעיניים ישר לתוך הסתרה אחת. אין ביטול של הכוחות של היצר הרע ממה שאנחנו זוכים ביחד, כלל עם ישראל, בלי שום אינטרס, רק כוונה אחת, להגיע למערת המכפלה ולהתפלל לקדוש ברוך הוא, להגיד את התהילים, תיקון הכלל, תפילות, התבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, בטל את הגזרות מעל עם ישראל, תגל אותנו ברחמים ובחסדים. זה כוח מאוד מאוד גדול. לכן כל מי שיכול לדבר עם האנשים מקורבים אליו, לארגן, בעזרת השם אנחנו מקווים שיהיה באזורים, בנתיבות, באר שבע, אופקים, יהיו אנשים שיהיו מארגנים, רוצים לארגן מערך הסעות מכל הארץ בעזרת השם. התקווה שלנו, אנחנו מקווים שיהיו 10,000 אנשים במערת המכפלה, בליל תענית אסתר. זה, אם יהיו 10,000 אנשים, אז כדאי, אני מציע, ככה אני אמרתי לאנשים, בתענית אסתר, אפילו שנמצאים בתענית, כדאי ללכת להתחיל לקנות כבשים ועיזים לבית המקדש. כדאי שיהיה כבר איזה, כבשים ועיזים לבית המקדש, אם נזכה שיהיה 10,000 אנשים. זה כוח מאוד גדול. לכן כל מי שיכול לעזור בדברים האלה, תבוא עליו הברכה.